השנה שעברה מזל טוב. ועכשיו פורים ומה נשתנה שוב מנשבות. Ça fait 1 an et demi, maman, que papa ne me parle pas du tout et qu'il me raccroche au nez quand je lui dis Mazal Tov. אי אפשר לחנך הורים. זה יוצר את מרד ההורים שהוא הפוך או משלים למרד הנעורים שלנו. אני כל הילדות שלי נורא רציתי להיות ילדה. The idea of coming out of the closet is there's some kind of requirement to be changing yourself, rejecting something that you were, accepting something that you are or want to be, and on some level reinventing yourself. אני בן אדם שאני נהיית חופשייה עד שהשיער שלי עומד מרוב שאני מחפשת את החופש. זה היציאה מהארון. זה לחפש עוד ועוד ועוד ולפתוח עוד דלתות ולראות איפה אני עוד יכול להיות.